חמש סיבות לבחור בשטיח האדום כשותפים לדרך בפרויקט שלכם. אנו מתמחים בייצוא וייצור של שטיחים ומוצרי טקסטיל בהתאמה אישית. אחסנה של מוצרים במרכז הלוגיסטי של החברה עד למועד הלבשת הפרויקט. אנו מעמידים לרשותכם יועץ סטיילינג אישי שלווה אתכם לאורך כל התהליך. עמידה בתקנים מחמירים וביצוע בקרות איכות קפדניות. value for money ברמה הכי גבוהה שיש. בלי חרטות. אז למה אתם מחכים? דברו איתנו.